רחוקים. וכל אתמול פתאום זה היום ואין טוב. זה לא נורא שמה שהיה שכחנו, ימחר הוא שלנו מעצמנו חפקדנו ונוגעים באור. מסתכלים לאחורה, מסלול הוא מהיר לא משנה, המחיר אנחנו לא שמעתם לנו אלא עתיד. זה לא אמיתי! תגידי לי, לא צילמת אתה? יום ולילה לא עוצרים גם לדקה ביקום הפסקה. ואנשים במועדון סוף אפשרויות במגדלי בטון. אל תחסרו לכם את בותינו, מה שלכם לא היה לא משנה, לא נורא, כבר הגענו והמחר הוא שלנו. מעצמנו בכף ידינו ונוגעים באור, לא מסתכלים לאחור, המסלול הוא מהיר לא משנה, המחיר אנחנו לא שומעים שר אל העתיד. מעצמנו החלום במוחנו לא מוותרים עליו, כאן ועכשיו. מה יהיה עם הילדים של 2020? אנחנו לא שומעים שלנו שר אל העתיד. הילדים של העתיד, אנחנו הילדים של העתיד. אל תדאגו, זה לא ייגמר ברע, אהבה איתה, אהבה. לא מפחדים מעצמנו, העולם בכף ידינו ונוגעים באור, לא מסתכלים לאחור, המסלול הוא מהיר לא משנה, המחיר אנחנו לא שומעים שלנו שר אל העתיד. מעצמנו החלום במוחנו לא מוותרים עליו, רוצים אותו כאן ועכשיו. מה יהיה עם הילדים של 2020? אנחנו